שלום לכולם, קוראים לי דוד, אני בן 25 ולפני 3 שנים אני הגעתי לארץ. הגעתי לארץ והבנתי שאם אין לך עברית, אז אין לך מה לעשות פה. ישראל, כולו עסקאות, כולו דברים, עניינים, בלגן וזה ושם ופה. אני הבנתי שאני צריך ללמוד והגעתי לדרך הנכונה. הגעתי לאלכסי, הוא למד אותי, הוא לקח אותי. למד אותי 3 חודשים ואני עכשיו מבסוט. אבל 3 שנים. אני עכשיו פתחתי עסק ומתקדם בחיים והכל בעזרת השם והכל מגיע ככה. ומה שכן זה רציתי להגיד המון תודה לאלכסי שלמד אותי, שנתן לי שיעורים כמו שצריך, הכל מובן, הכל יפה. תודה.